אני שמחה לפתוח היום את המפגש החמישי והאחרון לסמסטר הזה של הקתדרה לאחריות תאגידית, ככה עוגן בפעילותו של המרכז לאחריות תאגידית שהוקם במכללה למנהל בראשותה של אמירה דותן, והעבודה המסורה של הדר שני שעוזרת לנו לממש את התוכניות האלה. עד היום במפגשים שקדמו בארבעת המפגשים הקודמים שמענו וככה נכנסנו ודנו בסוגיות שונות בתחום של אחריות תאגידית, ובעצם המפגש של התחום הזה עם מגוון תחומים, תחום המשפט ותחום החקיקה והגיבוש של מודלים עסקיים וחברה אזרחית, ופגשנו את אותם אנשים שנמצאים בשוליים של השוליים של החברה, ממש איזה מין ים שלם של נושאים ותובנות מנקודת ראות מאוד אישית של הדוברים שהיו פה, שהציגו לנו בעצם את זירת העסקים הנוכחית במיוחד לאותם עסקים שבוחנים מהם ההשפעות שלהם על החברה, על הכלכלה, על הסביבה במדינת ישראל ובעולם כולו, ואולי מאמצים את גישת האחריות התאגידית, מנסים להרחיב את ההשפעות החיוביות שלהם ולצמצם את ההשפעות השליליות שלהם. המפגש היום כמפגש מסכם של הסמסטר מבחינתי הוא ממש סגירת מעגל. אנחנו מארחים פה היום שני מרצים שהיו חלק מתוך הצעדים הראשונים שלי בהקמת ארגון מעלה והבאת התחום הזה לישראל. הראשון שבהם פרופסור רונן שמיר, בשנה שבה הקמתי את מעלה וזה עוד היה חדר בחצר של ביתי, ממש סטארט-אפ, הגיע אליי רונן ואמר לי אני רוצה לראיין אותך על תחום האחריות התאגידית או אחריות חברתית של עסקים. אני כל כך התרגשתי מעצם העובדה שמישהו בכלל רוצה לשמוע ולהבין את את התחום, שברור שניהלתי איתו סדרה של שיחות. בהמשך הגיעו אליי כמעט דורות, אני חושבת, של דוקטורנטים או דוקטורנטיות. אחת מהם תמר ברקאי שמלמדת פה את הקורס באחריות תאגידית, באו למעלה ופגשו אותנו בהיבטים שונים של העשייה של ההובלה של תחום האחריות התאגידית, ואיפשהו תמיד הייתה ככה הגישה, הייתי אומרת הביקורתית, נכון? של רונן, לפחות בדרך שבה אני תפסתי את זה אז, לתחום הזה של אחריות תאגידית. בהמשך ככה קראתי חלק מהמאמרים שלך וראיתי למעשה הצגה של תפיסת עולם של הדרך שבה התפתח התחום הזה או הדרך שבה עסקים מאמצים את התחום של אחריות תאגידית, שלוקחת בחשבון את התפקיד של המדינה ואת התפקיד של החברה האזרחית, והסתכלות מאוד מאוד מעניינת בעיניי ומפוקחת על מה מניע עסקים בכלל להיות אחראים חברתית סביבתית, ולכן אני כל כך שמחה לארח פה את פרופסור רונן שמיר שהוא סוציולוג, ולפקוח את עינינו לחשיבה שאולי היא שונה קצת. שלום, בוקר טוב, תודה טליה ההצגה המפרגנת. אכן ביודעי שזו הרצאה אחרונה, אני התלבטתי על מה לדבר היום והחלטתי שאני אנסה לעשות איזשהו סוג של, משתמש במילה קיצונית קצת, סוג של פרובוקציה, אבל בוודאי כמו שטליה אומרת, מבט ביקורתי
על התחום הזה שבג'רגון נקרא CSR, Corporate Social Responsibility. מבט ביקורתי לא במובן של רע וטוב בהכרח, לא במובן הנורמטיבי בהכרח, אלא מבט ביקורתי במובן של מעין עצירה, לקחת מבט לאחור, צעד לאחור, ונסות לתת איזושהי תמונת על של הדבר הזה, המופע הזה, התהליך הזה, ששמו CSR, ששמו אחריות חברתית של עסקים. ואני רוצה להסביר בכמה מילים מאיפה אני בא, וזה קשור לדברים שטליה אמרה על האופן שבו פיתחתי פרספקטיבה על התחום הזה ששמו אחריות חברתית של עסקים. אז מילה אחת ככה, כמעט אנקדוטה על איך הגעתי לתחום, כי אני לא בא ממנהל עסקים ואני לא בא מניהול. אני סוציולוג בהכשרתי, משפטן בהכשרתי, סוציולוג בהכשרתי, עושה סוציולוגיה פוליטית. ובתוך הסוציולוגיה הפוליטית הזו הרבה שנים אני מנסה לומר כמה דברים, אני מקווה דברי טעם, על השיטה החברתית-כלכלית המרכזית שאנחנו חיים איתה בערך 150 שנה, קצת יותר, שאנחנו מכירים בשם קפיטליזם. לא כמילה גסה, אבל לא כמציאות חברתית שאין בלתה, אלא כשיטה חברתית-כלכלית היסטורית, שאנחנו יודעים להצביע על זמן הצמיחה שלה, ואנחנו מנסים לאורך השנים גם למקם את עצמנו ואותה ולדעת איפה אנחנו עומדים ביחס אליה. מהבחינה הזו אני עושה מה שבסוציולוגיה או מנסה לעשות מה שבסוציולוגיה הגרמנית קוראים ניסיון לתפוס את הציידגייסט, את רוח התקופה, את הרוח של הקפיטליזם ולא רק את החוקים הכלכליים שמניעים אותו. ההתחלה שלי הייתה די צנועה, אני לא עסקתי בתחום האחריות החברתית של העסקים עד ראשית שנות ה-2000, בערך 10 שנים, 11 שנה, אולי קצת יותר. ההתחלה שלי האנקדוטלית היא שאני מוצא את עצמי בדיוטי פרי בנתב"ג, קונה משהו של לנקום, וכשאני משלם בקופה על הקרם או שאני יודע מה זה היה, אני לא זוכר. אני מקבל יחד עם הקבלה, אני מקבל מין כרטיס פלסטיק מהודר, שבקצהו האחד יש את הלוגו של לנקום, ובקצהו השני יש את הלוגו של יוניסף, של ארגון האום שאחראי על ילדים. וכתוב שלנקום מודה לי על כך שקניתי את המוצר, ושהיא מתחייבת לתרום 2%, 5% מסכום הקנייה ליוניצף. ואני זוכר שאני מסתכל, הייתי גם בתקופה, אקדמיים כל חייהם צריכים להמציא את עצמם מחדש. הייתי בתקופה שגמרתי פרויקט, אז ככה האנטנות שלי היו פתוחות לחיפוש אחרי פרויקטים חדשים, אחר שאלות חדשות. ואני זוכר שאני מסתכל על הפתק הזה, על הכרטיס היפה הזה, זאת אומרת שזה נראה לי, זה לא מוכר לי השילוב הזה. אני שם אותו בכיס, אבל כמו שקורה לפעמים, אם אתם יודעים, אם בטח מוכר לכולכם שאתם שומעים איזה מושג חדש או מילה חדשה ואתם שואלים מה היא ואומרים, מה, אתם לא מכירים את המילה הזו ובשבוע שלאחר מכן אתם מקבלים את אותה מילה 5 פעמים, אז זה מה שקרה לי עם השילוב הזה של עסקים ואיזושהי עשייה טוב. בשבועות שלאחר מכן פתאום מכל עבר הותקפתי בשילוב הזה, לנקום יוניצף, נקרא לו כשם קוד. וחשבתי שיש כאן משהו. כי בשאלה מסדר ראשון, ששאלתי את עצמי למה, מה זה השילוב הזה, התשובה היא טריוויאלית למדי. זה סוג של יחסי ציבור, זה סוג של מיתוג כעושה טוב, זה סוג של פרסומת טובה. אין בזה שום דבר רע, זה גם לא ציני, אני מנטרל את כל אלה. התשובה המובנת מאליה שיש פה איזושהי תפיסה
שלפיה, כשלנקום מודיעה ללקוחותיה שהיא תורמת ליוניצף, לנקום רואה את עצמה כעושה טוב ומשפרת את התדמיתה בעיני צריך לדעת. אבל סוציולוגים הם אנשים עקשנים. אז גם שאלתי שאלה, הייתי אומר, שאלה מסדר שני. השאלה מסדר שני היא לא אותה שאלה ראשונה עם התשובה החד משמעית הזו, אלא שאלה שואלת, גם לא מאוד מתוחכמת, אבל שאלה שאומרת, בסדר, אני מבין שזה לצרכים תדמיתיים, נקרא לזה, אבל למה? למה פתאום? למה עכשיו חברות או משרדי הפרסום שלהם או משרדי יחסי הציבור שלהם, למה פתאום בשנת 2000 או 2001 או 1999 למה פתאום חברות סבורות שהשילוב הזה הוא מנגנון חשוב, טוב, יעיל וכיוצא בזה? והתקופה היא תקופת פוסט 1999, ההפגנות הגדולות, למי מכם שזוכר, ההפגנות הגדולות בסיאטל נגד הגלובליזציה, כן? אז קראו לזה ככה, נגד הגלובליזציה, שכמובן זה לא היו הפגנות נגד הגלובליזציה, זה היו הפגנות יותר נגד הכוח התאגידי ההולך ומתעצם, נגד הכוח ההולך ומתעצם של מוסדות פיננסיים, כדוגמת ה-IMF והבנק העולמי, הפגנות סוערות מאוד, שסוציאליסטים ומרקסיסטים רדיקליים, כל פעם שהם רואים גל של מחאה חברתית מהסוג הזה, אומרים, או, עכשיו מגיעה המהפכה הגדולה. זהו, עכשיו הקפיטליזם קורס. והייתה איזושהי אווירה, לפחות בשמאל העולמי, שההפגנות האלה לא יעברו, לא ישכחו, קורה פה משהו חדש. קצת מזכיר את הזער הנפין שלנו, שאתם נמצאים בתוך איזושהי תחושה של איזה גל מחאה, ואומרים, זהו, מהפכה. אז מהפכה אחרי 99 בהפגנות סיאטל לא הייתה, אבל הייתה אווירה מסוימת. היה אקלים מסוים. היה אקלים שנראה כקורא תגר על, נקרא לזה, קפיטליזם שיצא משליטה, או תאגידים שיצאו משליטה, תאגידים שהגיעו בעידן הגלובליזציה למצב שבו הם בעצם לא כפופים לרגולציה מדינתית משמעותית כלשהי, מכיוון שכשיש במקום מסוים רגולציה מדינתית משמעותית, הם פשוט נושאים את רגליהם והולכים למקום שבו יש רגולציה פחות משמעותית. ושיש איזושהי, נוצרה איזושהי אווירה חברתית שחברת השפע הופכת אותנו לעבדים של המוצרים שאנחנו קונים, ושתנאי העבודה שלנו הופכים להיות תנאי עבודה בתנאי אי-וודאות, שבהם אנחנו צריכים להמציא את עצמנו בכל פעם מחדש, ושהמדינה מתפרקת גם מנכסיה וגם מיכולתה לרסן את השוק, שזה היה פחות או יותר ההסדר במאה השנים האחרונות, איזה הסדר של איזון בין שוק חופשי ובין מדינה שמרסנת במידה מסוימת את השוק החופשי. אז הייתה איזושהי אווירה, נקרא לה אנטי-תאגידית, וחשבתי, חשבתי שאולי יש קשר. חשבתי שאולי יש קשר בין אותה אווירה אנטי-תאגידית ובין מה שאני מזהה כניסיון של תאגידים, בעיקר תאגידים מובילים בשנים הללו, להתחיל לעשות איזשהו חיבור, נקרא לזה בשפה ששגורה במקומותינו היום, חיבור בין השאיפה הלגיטימית לרווח לבין עניינים של צדק חברתי. אם אתם זוכרים באותם שנים, סנונית ראשונה, מי מכם שזוכר, הייתה מסע הפרסומת המאוד שנוי במחלוקת של בנטון, למשל, כנגד עבודת ילדים, שבעצם בנטון לא מפרסמת מוצרים של בנטון, אלא מציגה תמונות מאוד מטרידות בכל מיני נושאים, כשלמטה יש את הלוגו של בנטון, וזה עורר מחלוקת גדולה, אבל אני חושב שכקמפיין זה תפס את הסוג חדש של חיבור בין עסקים לבין מה שלימים מתחיל להיראות כאחריות חברתית. אז חשבתי שיש פה משהו מעניין, ומכיוון שחשבתי שיש פה משהו מעניין, ומכיוון שאני חי בישראל, אז כשהתחלתי לראות מי עושה מה, איפה, מהר מאוד הגעתי לטליה אהרוני, שבאותם ימים, אני חושב את מעלה הקמת שנתיים, שלוש קודם, אבל מעלה באותם ימים תכננה
קורס ראשון למנהלי קשרי קהילה. וביקשתי מטליה להיות, לשבת בקורס, כחוקר. לא היה לה קל להסכים, לא היה לה קל להסכים, למען האמת. זה קצת מפחיד כשאתם עושים משהו, ובוודאי משהו ניסיוני וחדש, לתת לחוקר לבוא ולרשום את רשימותיו, ומי יודע מה יקרה אחר כך, ואיך זה ייראה בכתב. אבל היה לה אינסטינקט בריא, אני מאמין, והיא הסכימה, ואני עד היום מכיר לה תודה על כך, ובאמת אחר כך דורות של סטודנטים וסטודנטיות עשו עבודות מסוגים שונים סביב מעלה. ישבתי כמה חודשים באותו קורס, רשמתי את רשימותיי, פרסמתי מאמר, שאני חושב מאמר שדי הצליח, תחת הכותרת Mind the Gap, סוג של משחק עם ה... underground בלונדון, על Mind the Gap, כי Mind the Gap היה סוג של סיסמה בקורס הזה, על הפער בין היכולות של המדינה לספק טובין חברתיים לבין היכולות של השוק הפרטי. ומה שעניין אותי במיוחד וריתק אותי במיוחד, ובעצם משם אני אתחיל עכשיו גם לפתח משהו, היא שמה שראיתי הוא שבמסגרת הקורס הזה היה מאמץ גדול מאוד, ולדעתי גם מוצלח, להקנות לאנשים שפה חדשה. עולם שלם של מושגים, מסוג חדש, של כלי עבודה מסוג חדש, ושל איזשהו תחילתו של רישות חברתי, פנים ארגוני, שיצמיח אכן פוזיציות ניהוליות בתוך ארגונים, שהפוזיציות הללו יאוישו על ידי אנשים שרכשו את השפה והכלים של מה שניתן לכנות CSR. אוקיי? מושגים מסוגים שונים, על חלק מהם אולי אני אעמוד, זה לא מה שחשוב, אבל במיוחד מה שהיה לי חשוב, וזו תזה שהייתה אחר כך מרכזית באותו מאמר ספציפי, שטליה והדוברים שהיא הביאה גם מהארץ, גם מחול, החלו ללמד ולחנך את אותם מנהלי קשרי קהילה לעתיד, שהסיטואציה שהם צריכים להתחיל להבין, שאחריות חברתית של עסקים היא לא רק תגובה ללחץ ציבורי ולציפיות צרכנים ולביקורת חברתית, כלומר, לא רק פונקציה של אימות, נקרא לזה אימות בין השוק לחברה האזרחית, אלא שצריך להתחיל לנוע בתוך התחום הזה, מאימות למה שניתן לכנות בז'רגון של הניהולי, מאימות למינוף. איך אפשר למנף CSR לתועלת הארגון? כיוון שאני old fashioned, ביקשתי להעלות מסכים, להשאיר לוח. בואו נזכור את הביטוי הזה, כי הוא, או את התנועה הזו, כי התנועה הזו תשמש אותי. בעצם היא הציר המרכזי של ההרצאה שלי היום, התנועה של CSR מסיטואציה של אימות לסיטואציה של מינוף. אוקיי? ולכן הזכרתי את הפגנות סיאטל ואת הלחץ הציבורי וחרמות של צרכנים למיניהם על תאגידים שבתוכם במידה רבה נולד התחום הזה, אבל התנועה שכבר אצל טליה בארגון מעלה בקורס קשרי מנהלי קהילה ראיתי את התנועה או את הניסיון לתנועה הזו שעליה אני ארצה להרחיב את הדיבור. אני רוצה להקריא קטע שחלקכם מיד יזהה. אני רוצה לצטט קטע בשביל להסביר איך אני רוצה לעבוד איתכם היום. הקטע הזה אומר כך: הקפיטליזם כשיטה חברתית איננו מסוגל להתקיים מבלי לגרום למהפכות מתמידות במכשירי הייצור ובאופני הייצור, ולכן בכל היחסים החברתיים. ההפיכה המתמדת
המתחוללת בייצור, ערעורם הבלתי פוסק של כל התנאים החברתיים, חוסר הוודאות והתנועה המתמידים מייחדים את עידן הקפיטליזם מכל העידנים האחרים. הקפיטליזם מספח אל הציוויליזציה את כל האומות, לרבות את הפראיות שבהן, וזאת על ידי שיפורם המהיר של כל מכשירי הייצור ועל ידי נתיבי תקשורת שהפכו נוחים יותר לאין ארוך. המחירים השווים לכל נפש של סחורותיו של הקפיטליזם משולים לתותחים כבדים אשר בעזרתם הוא מנתץ את כל חומות סין ומכניע את שנאת הזרים העקשנית ביותר של עמים פראיים. הקפיטליזם כופה על כל האומות את אימוץ אופן הייצור שלו, אם אין ברצונן ללכת לאבדון. הוא כופה עליהן להנהיג אצלן את הציוויליזציה שלו, דהיינו להפוך לחברה קפיטליסטית. הקפיטליזם יוצר לעצמו עולם בדמותו ובצלמו. הוא משעבד את הכפר לשלטון העיר, הוא בונה ערים כבירות, הוא מגדיל במידה ניכרת את מספר אוכלוסי העיר לעומת אוכלוסי הכפר, הוא מחלץ בזה האופן חלק ניכר של האוכלוסייה מחיי הבערות של הכפר. הוא יוצר את תלות הכפר בעיר, את תלות הארצות הפראיות והפראיות למחצה בארצות התרבותיות, את תלות המזרח במערב. וזאת במשך שלטון אשר טרם מלאו לו 100 שנים. אוקיי. אז אני מניח של חלקכם אתם יודעים מאיפה אני מצטט, אבל זה פשוט ציטוט כל כך חזק. הוא נכתב ב-1848 על ידי קארל מרקס, ומה שאפשר לראות שם הרבה מעבר למה שאנחנו מזהים עם התפיסה המרקסיסטית היא קודם כל הערצה אדירה למה שמרקס קרא הכוח המהפכני של הקפיטליזם, היכולת שלו להתחדש ללא הרף ולהתפשט ללא הרף. וחלקים גדולים בכתיבה של קארל מרקס, שאתם קוראים אותו במחצית המאה ה-19, לפני הביקורת, הערצה גדולה, אוקיי? למה שהוא קרא היכולת הזו, היכולת ההתחדשות הפנימית, מה שהוא קרא יכולת המהפכה המתמדת בצורות הייצור, במוצרים וכיוצא בזה. עכשיו כמובן, כמו שאתם יודעים ומנחשים, ואני אזכיר כמה דברים, הניתוח הזה מלווה גם בביקורת נוקבת על למה זה הופך אותנו כחברה אנושית, אוקיי? המהפכה המתמדת הזו, אבל כרגע אני לא מתעכב דווקא על הפן הביקורתי הזה, אלא אני מתעכב על הטענה התיאורטית, שהיא טענה תיאורטית מאוד חשובה שמלווה אותנו עד היום במדעי החברה, והטענה התיאורטית לצורך העניין עכשיו היא כפולה. קודם כל, היכולת של השיטה הקפיטליסטית להתפשט במובן הגיאוגרפי, אוקיי? מה שמרקס זיהה כבר במחצית המאה ה-19, בעצם ליצור מצב שכל האומות בעולם רוצות להצטרף ולא ליפול אחורה, יכולת ההתפשטות, והשני זה יכולת ההתחדשות המתמדת, או מה שניתן לקרוא התחדשות מכילה, חידוש. החידוש במובן המיידי ביותר זה ההפצצה המתמדת שלנו במוצרים חדשים. אייפון דור ראשון, דור שני, דור שלישי, דור רביעי, לפני שאנחנו מספיקים להתאושש, בא הדור הבא. זה הרעיון, קודם כל, המהפכה המתמדת במובן של ייצור, כמובן גם עם זה באה ביקורת גדולה, על איך אנחנו כל הזמן רוטפים אחרי הזנב של עצמנו, יש לנו מוצר חדש, עד שפתחנו את הקופסה הוא כבר התיישן, ומה זה עושה לנו, גם על זה אני לא מדבר כרגע. אבל יש דבר שני, והוא מה שמוביל אותנו, יוביל אותנו חזרה לאחריות חברתית של תאגידים, זה שההתחדשות המתמדת הזו, או מהפכה המתמדת הזו, היא גם מהפכה מתמדת והתחדשות מתמדת בכלים הפוליטיים של השיטה הקפיטליסטית, הכלים שנועדו לחיזוק השיטה החברתית הכלכלית הזו ולביצור השיטה הכלכלית והחברתית הזו ולהנצחתה.
ועוד פעם במאמר מוסגר, זה באמת מעורר השתאות, אין מילה אחרת. כשאנחנו מסתכלים על 150 השנים האחרונות, השיטה הקפיטליסטית עמדה בפני אתגרים גדולים מאוד. לא מעט פעמים ב-150 השנים האחרונות אמרו, הרבה אנשים חכמים אמרו, זהו, זה הסוף. השיטה הזו מתפרקת. והקפיטליזם לא רק שלא התפרק, אלא יצא מהמשברים שלו מחוזק. אוקיי? זה ההיסטוריה שלנו עד היום. ההיסטוריה של הקפיטליזם זה שיטה שיש בה משהו שיודע להתגבר על אתגרים. וגם את זה התיאוריה המרקסיסטית מזהה בשלב מוקדם מאוד. אז מצוידים בקריאות כיוון הללו, אני רוצה לחזור ל-CSR ולאחריות חברתית של עסקים. ואני רוצה להציע לכם מבט על אחריות חברתית של עסקים, שהוא לא מבט מיקרו ששואל מה החברה, מה תאגיד זה או אחר עושה לטובת החברה או לטובת הסביבה, ולמדוד את הביצועים שלו. ולא מבט מיקרו על איך ארגון פלוני או אלמוני מטמיע לתוכו ערכים ועקרונות של אחריות סביבתית. אני רוצה, כמו שאמרתי קודם, לקחת צעד לאחור ולנסות לאפיין את הדבר הזה, את המופע הזה ששמו אחריות חברתית של עסקים, במונחים רחבים יותר. ואני רוצה להשתמש במילה ספציפית כדי לאפיין את התחום. אני רוצה לטעון שהאחריות חברתית של עסקים בערך מאז מחצית שנות ה-90, למרות שכמובן יש precursors היסטוריים, יש התחלות, אבל בערך במחצית שנות ה-90 אנחנו יכולים להתחיל לדבר על CSR במונחים של בעצם צמחה פה תעשייה. תעשייה שנקרא לה תעשיית אחריות חברתית של עסקים. אוקיי? שזה שדה שאפשר לקרוא לו תעשייה בפני עצמה, ואני רוצה להסביר לפחות על קצה המזלג למה אני מתכוון, שאני אומר אפשר להסתכל על CSR כעל תעשייה. ועוד פעם אני באמת מבקש, כי אני יודע מתוך ההוראה שלי, שלעיתים ההרצאות מהסוג הזה יוצרות איזושהי אי נוחות במובן של החיפוש המיידי של השומעים אחר המסקנה הנורמטיבית, אם זה טוב או רע, אם מה שאני אומר טוב או רע, אם אני בעד או נגד. אז תנסו לעשות bracketing, לשים בסוגריים את השאלה הנורמטיבית, טוב, רע. אני מדבר כרגע לפחות ברמה האנליטית, ברמה של לנסות לאבחן משהו, לזהות משהו, בלי לקבוע בו מסמרות, אם הוא טוב או רע, מה צריך לעשות, איך צריך לפתור, אם זה בעיה, אם זה לא בעיה. לא זו הרמה שאני מדבר בה כרגע. אני מבטיח שאני אספק סקרנות במובן מסוים בסוף, אבל זה לא כרגע מה שמעניין אותי. אז כשאני אומר, בואו נביט על CSR כעל תעשייה, זו לא מילת גנאי, וזו לא מילת גנאי, ואין שום פסול בכך שמדברים, ש-CSR, אם זה נכון, אין שום פסול בכך ש-CSR הוא תעשייה, לא זו הנקודה. אלא קודם כל הנקודה להבין, להסתכל על תחומי פעילות מסוימים, אוקיי? ולנסות לאפיין אותם, לנסות להמשיג אותם במונחים מסוימים. אז זה מה שאני מנסה לעשות כשאני אומר, אפשר להתחיל להסתכל על התחום הזה ששמו אחריות חברתית כעל תעשייה. וזו תעשייה שצמחה. ככל תעשייה צומחת, ההתחלה הייתה צנועה. ההתחלה צנועה באמת במובן שכנראה שאין היום כבר מחלוקת בספרות שההתחלה של, של, של תאגידים שמפגידים אחריות חברתית היא התחלה של תגובה בסיטואציה של, של אימות. תקופה שבה עולה רגישות ציבורית לשאלות סביבתיות. ועולה רגישות חברתית לתנאי הייצור של מוצרים בחברת השפע, ותנאים שבהם צומחים ארגונים לא ממשלתיים שמתחילים לדבר על הצורך לרסן תאגידים, ומופעים כגון חרם צרכנים ופאבליק שיימינג של ארגונים, ואין ספק שהתעשייה מתחילה, תאגידים במובן הרחב של המילה, אחר כך אני פרט את זה יותר, מתחילים לחשוב על דרכי תגובה הולמות למה שמתחיל להיראות כמורת רוח ציבורית
מסוגים שונים של פעילות תאגידית. וההתחלה היא צנועה. ההתחלה היא צנועה בכך שקודם כל יש הרבה דוגמאות של התנערות. נייקי, שאחר כך אני אזכיר אותה, נייקי, כשהיא פעם ראשונה ב-96 נחשפת בכתבה המפורסמת בטיים מגזין לסוואטשופס בדרום מזרח אסיה, התגובת בטן של נייקי, התגובה הראשונה שהם מחזיקים במספר חודשים, מה אתם רוצים מאיתנו? תלכו למחוקק במלזיה, תלכו למחוקק באינדונזיה, שיעשו חקיקת מגן, שיעשו חקיקת שכר מינימום. אנחנו באים לסביבה עסקית, מחפשים מי שיכול לייצר לנו את המוצר בצורה הזולה ביותר, ואם אפשר להעסיק שם ילדים שמייצרים 10 זוגות נעליים שנמכרות ב-160 דולר, מסוגלים לייצר אותם ביום תמורת שכר של דולר אחד, זו לא אחריותנו. זו הייתה התגובה הראשונה של נייקי. אוקיי? אני מזכיר את נייקי, כי נייקי היום היא בחוד החנית. אם רוצים להסתכל על ארגון שהטמיע אחריות חברתית, זה נייקי. המנגנונים הפנימיים של נייקי הם מדהימים, הם מודלים היום להרבה מאוד תאגידים בעולם, הם הקדושים שבקדושים. אוקיי? אבל התגובה האיטית, התגובה בראש ובראשונה היא תגובה דרך יחצנים ודרך דוברים, אבל התגובה הזו מתחילה להתאבות, התגובות הללו מתחילות להתגבות, ולכן אני אומר, זה התחלה צנועה. אחרי פשוט הגנה מפני לחצים וביקורות וחשש תאגידי מפני נזק תדמיתי, או אני אומר ככה, והחשש התאגידי באותן שנים הוא משני דברים, מנזק תדמיתי כמובן, שמשליך על נזק לערך המניה בסופו של דבר, ומרגולציה. החשש, התחילו להישמע קולות שאם רגולציה מדינתית לא מספיקה, כי בארצות מפותחות יש לנו רגולציה תאגידית לא רעה, לפחות בדברים מסוימים, איסור עבודת ילדים, חוקי שכר מינימום, health and safety measures, בטיחות בעבודה וכיוצא בזה. אם יש ממשלות שלא יכולות או לא מסוגלות לעשות רגולציה אצלהן, בואו נייצר רגולציה על-לאומית. רגולציה בינלאומית, ותאגידים התחילו להיות מאוד מודעים לדיבור על צורות חדשות של רגולציה. ותאגידים הולכים להגיב כשהם מבינים, מתחילים להבין, שפיתוח של מנגנונים תחת הכותרת של אחריות חברתית, של מה שקרוי בז'רגון היום של השדה, מנגנונים של רגולציה עצמית, שהתאגיד אומר, אין צורך ברגולציה, אנחנו הבנו, הפנמנו, נבנה את המנגנונים, הם הבינו גם שהמנגנונים האלה עשויים להיות מחסום משמעותי בפני רגולציה מדינתית או על-ממשלתית או בינלאומית וכיוצא בזה. אז מול הלחצים הללו מתחיל להתארגן השדה הזה או התעשייה הזו של אחריות חברתית של עסקים. כל מיני תגובות. תגובות ראשונות בתעשייה באמת ברמה הפרסומית שיווקית. כמו שהזכרתי את בנטון למיניהן. או כן, דוגמה מקומית, כשאגד צובע את האוטובוסים לירוק. ושוב, אין לי עניין עכשיו לדבר פה אם זה greenwashing, לא greenwashing, לא זה נושא ההרצאה, אבל זה איזה שהם ניסיונות לקדם איזושהי אמירה תאגידית ביחס לסוגיות חברתיות, שנתפסות כסוגיות חברתיות חשובות. מתחילה להופיע רטוריקה ארגונית, ניהולית ותאגידית חדשה ברמה הרטורית. המכשיר המפורסם ביותר שלכם הוא בוודאי מוכר לעניין הזה, זה מתחילים להתפרסם codes of conduct. עכשיו codes of conduct או corporate codes of conduct, עכשיו codes of conduct הם לא חדשים, אבל אם אתם מסתכלים על codes of conduct של תאגידים בשנות ה-80, אתם רואים שהם עוסקים בעיקר באתיקה שקשורה ליחסים בין העובד לארגון. סודיות, הגנה על הארגון, כל מיני קודים של התנהגות שהם פנימיים לארגון. ובשנות ה-90 ואילך מתחילים להופיע codes of conduct, קודים של התנהגות, שבהם זה סוג של מסמכים חוקתיים שהתאגיד מצהיר על המחויבות שלו. למשל, אתם תראו היום הרבה מאוד תאגידים שמצהירים על המחויבות שלהם למגילת זכויות האדם. המחויבות שלהם לאמנה על הגנה על זכויות הילד. המחויבות שלהם להגנה על אמנות סביבתיות. אוקיי? כחלק מה-codes of conduct, זה התחיל להיות מכשיר
תאגידי בתחילת התעשייה, כל מיני צורות אחרות של רגולציה עצמית שהארגון מבטיח שהוא ינטר את קבלני המשנה שלו, שזו הייתה בעיה גדולה מאוד בתחום. עוד פעם לחזור לנייקי, נייקי אומר אני לוקחת על עצמי 5 פעמים בשנה לשלוח פקחים למפעלים שלי, ולאט לאט המנגנונים האלה התחילו להתאבות, אוקיי? שנייקי בעצם היא הרגולטור של ספקי המשנה שלה. אני נותן את נייקי רק כדוגמה, זה נכון להרבה מאוד חברות. שהתאגיד הפרטי הופך להיות הרגולטור של ספקי המשנה שלו. אומר להם, אתם צריכים לעמוד בסטנדרט כזה וכזה, אתם צריכים ואם לא תעמדו בסטנדרטים האלה, נשלח אתכם לחינוך מחדש, ואם לא תעמדו בסטנדרטים האלו ולא תקבלו ציון מספיק, אנחנו נפסיק איתכם את החוזה. כלומר, מערכות רגולטיביות שלמות שמתחילות להתפתח בתוך השוק, כחלק ממה שאני קורא תעשייה של CSR, מתחילים לצמוח תפקידים ארגוניים, פורמליים. הניסיון של מעלה לפתח את הפוזיציה הניהולית של מנהלי קשרי קהילה היא דוגמה מקומית צנועה. אם אתם פותחים היום תאגידי ענק והחשובים בהם, ואלה עם הפוטנציאל הנזק הגדול ביותר במיוחד, כמו בואו ניקח את Royal Dutch Shell, אחת חברות האנרגיה הגדולות בעולם, ל-Royal Dutch Shell יש Vice President for Human Rights, אוקיי? כלומר, מי חשב לפני 30 שנה שלתאגיד עסקי יהיה סגן נשיא לענייני זכויות אדם? זה נתפס כמשהו שקשור למה שעושות ממשלות ועושים שגרירים, ולא עושים מנהלים בארגון, בחברת נפט. אבל של, Royal Dutch Shell, עם היסטוריה מאוד מסובכת ומורכבת, שאני כמובן לא יכול לדבר עליה חצי סמסטר, אז אני לא אזכיר פה, מבינה שהיא רוצה ליצור פוזיציות ניהוליות מסוימות בתוך המבנה המשילות הארגונית שלה. זה חלק מהשדה של Vice President for Human Rights, אוקיי? סוג כזה של פוזיציות ניהוליות. צומחים ארגוני חברה אזרחית, נוסח מעלה, בכל העולם, שלוקחים על עצמם לא להתעמת עם תאגידים, אלא לחנך תאגידים, להטמיע לתוכם עקרונות והבנות של היחס בין השאיפה לרווח וערכים חברתיים, וזה מתפשט. זה מתפשט כאש בשדה קוצים ב-12-13 שנים האחרונות. ארגונים, כבר לא רק ארגונים שלא למטרות רווח, אלא ארגונים עסקיים שקמים במטרה לספק סביבה תומכת לתאגידים בפיתוח אחריות חברתית של עסקים. משרדי רואי חשבון נכנסו לתמונה. משרדי עורכי דין נכנסו לתמונה עם היכולת לפתח דוחות. דוחות הפך להיות תחום אדיר. דוחות חברתיים וסביבתיים הפכו להיות תעשייה בפני עצמה. התאגיד רוצה לחבר דוח חברתי, הוא מבין שזה חלק מהמשחק, הוא פונה היום ליועצים שיתמחו באיך מחברים דוחות חברתיים, נוצרים סטנדרטים בינלאומיים לאיך מדווחים חברתיים, נוצרים מדדים, נוצרים קריטריונים, נוצרות צורות דיווח. כלומר, נוצר, זה מה שאני קורא תעשייה במובן הזה. נוצרות קריירות, נוצרות מומחיות, שעניינם מומחים לאחריות חברתית, שממוקמים בכל מיני מקומות. הם עשויים להיות ממוקמים בארגוני חברה אזרחית, הם עשויים להיות ממוקמים בתאגידים, הם עשויים להיות ממוקמים, כמו שמיד אדבר, בבתי ספר למנהל עסקים וכיוצא באלו, אבל בעיקר, ועל זה היום מתחילה להתפתח כתיבה ענפה מאוד, מתחילה בתוך זה להתפתח תעשיית, לא רק תעשיית דיווח, ניטור ורייטינג. הרי צריך להשוות. ברגע שמתפתחת תעשייה ויש תאגיד שאומר אני אחראי חברתית, איך אנחנו נדע אם הוא אחראי חברתית? אנחנו לא צריכים רק קריטריונים, אנחנו צריכים קנה מידה להשוואה. איך נשווה בין Royal Dutch Shell לבין מוביל או לבין חברת נפט אחרת, אם אנחנו בתוך אותו מגזר תעשייתי? איך נשווה בין נייקי ובין פומה או אדידס? איך נשווה בין פפסי קולה וקוקה קולה, אם אנחנו מדברים רק באותו תחום, שלא לדבר על הקשיים להשוות בין BMW ו-HSBC, אוקיי? זה מוסד פיננסי, זה מפעל שמייצר מכוניות, אוקיי? אז מתפתחת פה תעשייה שלמה של פיתוח מדדים ברי השוואה וכיוצא בזה. שוב בארץ, ארגון שבאמת עשה המון
לקדם את התעשייה, וכמו שאתם מבינים, אני לא משתמש במונח הזה כמילת גנאי, זה מעלה. עם למשל פיתוח מדד מעלה. זה כל מיני מדדים, אבל זה תעשייה. במובן הזה אני מדבר, זה המובן שבו אני מדבר על התפתחות של תעשייה. שדה שלם, שדה של אימפוזיציות חדשות, שדה עם מוצרים, עם אינסטרומנטים, עם מכשירים. דוח חברתי זה מכשיר, מדד זה מכשיר. כל הדברים האלה הם מכשירים, הם מכשירים רגולטוריים, הם מכשירים רגולטוריים לא מדינתיים, הם מכשירים רגולטוריים שצומחים מתוך השוק. ויש לנו כבר שפה לזה, קוראים זה self-regulation, private regulation, וכיוצא בזה. זה שדה עם תפקידים וקריירות ועם פרויקטים ועם תוצאות. וכמו שאמרתי קודם, נייקי היא באמת דוגמה מופלאה למישהי שהתחילה מעמדת הכחשה מוחלטת והפכה להיות מובילה בתחום. מי שיעניין אותו, זה קל מאוד, אתם עושים גוגל לאתר של נייקי, ומהר מאוד תבינו שלא מדובר רק על רטוריקה וסיסמאות. הם בנו מערכות ניהול פנימיות משוכללות ביותר, שכבר עונות לביקורות, ועונות לביקורות ופותרות ביקורות ועונות לביקורות החדשות. רק לתת לכם דוגמה, כשהתחילו, כשהתעשייה מתחילה להתפתח, אומרת נייקי, אני אשתמש בנייקי כג'נרי, אוקיי, שכנעתם אותנו, עלולות להיווצר סדנאות יזע בדרום מזרח אסיה, מתחת לאף שלנו, אצל קבלני המשנה שלנו, אז נשלח מוניטורס 3 פעמים בשנה. אז אמרו להם, רגע, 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 אבל כשהמוניטורס באים, זה כמו הרס"ר בצה"ל, אז כולם מעמידים אותו, כולם לסייד את הגזעים. מה עשיתם? באים מוניטור, אז עושים לכם הצגת תכלית. אז אומרים נייקי, השתכנענו, אנחנו נראיין עובדים מחוץ למקום העבודה, לא תחת האיום שרואים אותם של מעביד. אז ראינו מחוץ למקום העבודה, אז באים הארגונים החיצוניים, אומרים רגע, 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 אבל זה אתם משלמים למוניטורים שלכם, זה העובדים של נייקי, העובד של נייקי לעשות מוניטורינג, הגון ככל שיהיה, הוא פה במצב של ניגוד אינטרסים, במיוחד אם זה קבלן משנה חשוב. ארגון חיצוני בבקשה, תפנו לאיזה, בתעשייה צמחו כבר מספיק ארגונים חיצוניים שמציעים שירותי ניטור, שירותי מוניטורים, בבקשה לפנות לגוף בלתי תלוי. ושאחר כך הגוף הבלתי תלוי הזה יאושר, יקבל סרטיפיקט ממשרד רואי חשבון שיאשר את נכונות הבדיקה, ונייקי אומרים בסדר. ככה השדה הזה הולך ומתאבא, אז נייקי מהבחינה הזו אתם תראו, הם באמת מוליכים בתחום. אז התפתח שדה. מה? סליחה? אם יש מדד שיכול למדוד את הקורלציה הזו. יפה. אז תגידו, אז הבטחתי לכם פרובוקציות ורע, והבהלתי אתכם, מה רע? נפלא. ייתכן. בואו נמשיג את זה עכשיו, במונחים שאני רוצה, מבקש להמשיג את זה. אני רוצה להמשיג את התהליך הזה, תהליך שבו אנחנו נראה, כאילו אנחנו מתקדמים, נראה לפחות, כאילו אנחנו מתקדמים לקראת מה שניתן לכנות קפיטליזם מוסרי, או מוסרי יותר. Okay? שמתרחש לנו מול עינינו ב-10, 15, 20 השנים האחרונות, תהליך שאפשר לקרוא לו מוסריזציה של השוק. בסדר? בואו נסכים לצורך הדיון עד עכשיו, שהתהליך שתיארתי לכם, כתוצאה מלחצים חברתיים וסקנדלים, כתוצאה משיקולים של פחד מרגולציה, לא חשוב, התפתחה תעשייה והתפתחה תרבות והתפתחו פוזיציות ארגוניות ומבנים של משילות תאגידית, שבעצם הסך שלהם מצטבר לסוג של מוסריזציה של השוק. שוק שאומר, אני קיים כדי להרוויח, אבל אני מרסן את עצמי. ואני במכלול השיקולים שלי, למרות שרווח הוא שיקול מספר אחד, אני מתחיל להכניס גם שיקולים חברתיים וסביבתיים מסוגים שונים שמאזנים במידת מה את השאיפה לרווח מתוך רצון לעשות טוב, מתוך רצון לאיזושהי ראייה כללית של, עוד פעם, אני אזקק לביטוי השגור בחודשים האחרונים פה, של צדק חברתי, ולא סתם מוסריזציה, אלא מוסריזציה בלי המדינה.
כי הרי באופן היסטורי המדינה לקחה על עצמה את התפקיד הזה של לדאוג לחלשים ולייצר רשתות ביטחון ולעשות רגולציה שתמנע רעות חברתיות מסוגים שונים. מוסריזציה ללא המדינה שבאה מהשוק במענה לציפיות הצרכנים, החברות רגישות יותר, המנהלים מודעים יותר, יש איזון בריא יותר בין השאיפה לרווח וצדק חברתי. אז זה צד אחד, ומה שאני אכנה כאן באופן קצת פשטני, יש לנו זה צד אחד במשוואה כלשהי. אני רוצה להמשיך לפתח את המשוואה, אוקיי? זה אמירות אמיתיות או לפרוטוקול? מה? זה אמירות אמיתיות או לפרוטוקול? אותם אמירות של... אני לא רק שוקל שיקולי רווח. לא, אני חושב שזה אמירות אמיתיות מאוד. לא, לא, לא עכשיו, באותה תקופה, שזה התחיל. אז זה תהליך, אז זה תהליך, אבל אתה רואה למשל שכבר בראשית שנות ה-2000, יש דוקטורטים בבתי ספר לניהול שהולכים ושואלים מנהלים בארגונים מה הם יודעים על אחריות חברתית, עד כמה הם התמיעו את זה, ואתה רואה תהליך די יציב של התמאה גם ברמה הפרסונלית של חשיבות. לא, לא. אין בדבריי, בטח לא היום, איזשהו שמץ של יש פה איזה ציניות ויש פה... אני לוקח את הדברים, את התמונה הכללית, כמובן, כל דבר נכון. אבל אני רוצה להשלים את המשוואה, כי התרחש עוד תהליך מרתק, לדעתי התהליך המרתק מכל, תהליך מרתק שהתבשל במקביל לכל מה שתיארתי עד עכשיו, התבשל במדע, במדעי הניהול. התבשל בבתי ספר למנהל עסקים בשנים הללו. כי לאורך כל הזמן, כשאני מתאר פה התפתחות של תעשייה, לבתי ספר למנהל עסקים היה תפקיד עצום בהתפתחות התעשייה, בהתפתחות התחום הזה ששמו CSR ובהבנה שלו. אפשר לראות את זה אמפירית. ב-15 שנים האחרונות, קודם בחול, גם אחר כך זה נודד לארץ, הקתדרה הזו היא עדות חיה למה שאני מדבר עליו, מתחילים להופיע. עד לפני 15-20 שנה היה קורסים שנקראו אתיקה וארגונים, זה היה איזה קורס בחירה נידח שלקחו כל מיני פלספים. ופתאום עברו, קרו טרנספורמציות, ופתאום בהתחלה תחת אתיקה, אבל מהר מאוד תחת הכותרת של אחריות חברתית מופיעים קורסים חדשים בבתי ספר עם מנהל עסקים. אנשים שמתמחים בתחום מתחילים לקבל משרות בבתי ספר למנהל עסקים, אנשים שעשו דוקטורט בתחומים של אחריות חברתית של עסקים, זה פתאום נהיה עניין מבוקש. מוקמים מרכזים של אחריות חברתית בבתי ספר למנהל עסקים. בתי ספר למנהל עסקים הופכים להיות hubs, במובן זה שהם מארגנים כנסים שמתחילים להפגיש אקדמאים, אנשי עסקים, וגורמים מהחברה האזרחית סביב הכותרת של אחריות חברתית של עסקים, צומחים כתבי עת חדשים. בעשר השנים האחרונות אני ראיתי לפחות 5 כתבי עת בניהול שיש להם את משהו עם המילה responsibility בכותרת. אוקיי? צומחים כתבי עת חדשים, זה מספר לנו סיפור מאוד ברור לכל מישהו אקדמאי, שיש מחקר. יש מחקר שמחפש במות לפרסם. אוקיי? והמחקרים האלה מתחילים להתפרסם גם בכתבי עת חדשים שצומחים וגם מתחילים להיכנס לכתבי העת של המיינסטרים של בתי ספר למנהל עסקים. כלומר, התעשייה לא צומחת באיזה וקום, היא צומחת כמו שזה קורה לעתים קרובות, יחד עם התפתחות ידע אקדמי, ידע מדעי, ושם קורה דבר מאוד מעניין. ובגדול מה שהתרחש הוא מה שאני מכנה חיבור מבריק. חיבור מבריק, ואני מפשט את הדברים כמובן, כמובן עכשיו, חיבור מבריק בין CSR לבין Risk Management, לבין ניהול סיכונים. זה חיבור. החיבור הזה מתרחש בראש ובראשונה בבתי ספר למנהל עסקים, אבל הוא מהר מאוד מחלחל לשוק. והסיפור בגדול, המודל בגדול, הוא מודל שאומר, רגע, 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 כל הסיפור הזה, כל התעשייה הזו, היא לא רק מגננה, והיא לא רק איזושהי humbleness
של התאגידים שאומרים בסדר, אנחנו רוצים להרוויח, אבל אנחנו מוכנים לקחת, לשקול גם שיקולים שעלולים להגביל את פוטנציאל הרווח שלנו. לא, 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 לא. יש פה סיפור הרבה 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 יותר גדול. והסיפור היותר גדול הוא שיש, וזה חלק מהז'רגון היום, הוא מוטמע עמוק, אפילו בחלק מההרצאות שהיו לכם בקתדרה הזו דיברו על זה, מה שנקרא בגדול, the business case for social responsibility. שאחריות חברתית, יש לה פוטנציאל עסקי, פוטנציאל לרווח. זה לא רק התגוננות, זה לא רק עשייה טוב שעניינה איזשהו איזון. What are you talking about? There is a business case here. יש פה הזדמנות עסקית. זה לא רק defense, אוקיי? ובמיוחד, מכיוון שבשנים הללו מאוד עולות התפיסות של ניהול סיכון, מתחילים להתפתח מודלים שרואים ב-CSR על מכלוליו השונים, אני יכול לפרק אותה, בעצם צורה של risk management. אם ארגון עושה צעדים למניעת נזקים סביבתיים, הוא מנהל סיכונים סביבתיים. שעלולים, כמה שהוא לא ישקיע, כאן זה כעין וכאפס לעומת סקנדל סביבתי אחד. אוקיי? ואם ארגון עובד נכון עם הקהילה ומונע חרם צרכנים, או מונע איזשהו סוג של ביוש, כל ההשקעה כאן כעין וכאפס לעומת הנזקים שעלולים להיווצר כתוצאה מהידיינות משפטית וחרם צרכנים, מסקנדל כלשהו, שעלול לפגוע בערך המניה. ועוד פעם אני מזכיר לכם, לא אומר רע, לא אומר טוב, מספר לכם סיפור על איך צומח שדה, אוקיי? ואיזה חיבורים נעשים בתוך השדה. וזה יכול להיות ניהול סיכון סביבתי, וזה יכול להיות ניהול סיכון תדמיתי, וזה בכל מקרה CSR מתחיל להתאפס כמנוף לניהול סיכונים. אוקיי? שזה הצד השני של המטבע, כשאת אומרת ש-CSR מוצלח משתקף בערך המניה. זה, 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 זה הצד השני. הפוליטיקאים? אני לא יודע. אני לא יודע. רגע, אנחנו עוד בשוק, אחר כך נגיע לפוליטיקאים. כלומר, אנחנו נעים פה, של, אני לוקח את הצעד לאחור ומנסה לראות תמונה כללית של מה שקורה כאן, אנחנו נעים כאן, בתוך התחום של אחריות חברתית של עסקים, ממשהו שניתן להגדיר אותו כתגובה תאגידית ומעניינים תדמיתיים, אנחנו נעים פה לבעצם סוג של אקטיביזם חברתי. שהתאגיד פועל כאקטיביסט חברתי למטרות אינסטרומנטליות, לא אלטרואיסטיות. עכשיו זה גם הפך להיות מכשיר אדיר בלשכנע אנשי עסקים להצטרף. כי כשאתה בא לאיש עסקים ואומר לו, תהיה נחמד, הוא הרבה פעמים נחמד. אבל זה לא איזה תמריץ גדול, אבל כשאתה אומר לו, אם אתה תצטרף, בוא, אני עושה לך עכשיו, אני מראה לך את המודל, אתה תרוויח ככה וככה וככה, או אתה תמנע נזק כזה וכזה, we talk business. אוקיי? Okay. We talk business. אז במונחים שפופולריים במקומותינו עכשיו, צדק חברתי, אם נמנף אותו נכון, יכניס לנו כסף. נדמה לי שהייתה כותרת כזו באחת ההרצאות כאן, הסתכלתי על התוכנית. אם נעבוד נכון עם צדק חברתי, גם נרוויח ממנו כסף. ואני לא אומר את זה על בכיוון הציני. אם אתם מבינים אותי כרומז שיש פה איזה ציניות, לא הבנתם את ההרצאה, כי אני לא עסוק בנורמטיבי כרגע, אני עסוק באנליטי. תמיד יהיה מישהו שיעשה אביוז של משהו, ותמיד יהיו אנשים ציניים, לא זה העניין. לא הייתה מתפתחת תעשייה כזו רק כמגה ציניות גלובלית. העולם יותר מורכב, וכל מנהל עסקים וכל איש עסקים גם יש לו משפחה וילדים וערכים, זה לא טובים נגד רעים וזה לא הטוב הרב המכוער. אז אני לא מדבר נורמטיבית, אני רק מנסה לבנות משוואה, אוקיי? שתיתן לנו תמונה על מה חלקכם נמצאים בפנים. אני בחוץ, מסתכל מבחוץ. וזו צידה השני של המשוואה. לא רק מוסריזציה של השוק, אם הבנו את החיבור הזה, אלא גם מה שניתן לכנות אקונומיזציה
של המוסר. השאלה של לעשות טוב, בלי עכשיו להתווכח מה זה טוב, אם יש נניח שיש כמה הסכמות על מה זה טוב, השאלה של לעשות טוב ואיך לעשות טוב, מתחילה להיכנס למטריצה או למשוואה של עלות תועלת, של ניהול סיכון. ולזה אני קורא אקונומיזציה של המוסר, והטענה שלי במאמרים שאני מפתח ובלה בלה בלה, כי גם אני צריך לחיות ממשהו, היא ששני התהליכים האלה מזינים זה את זה, ומצויים ביחסי גומלין. בד בבד יש לנו מוסריזציה של השוק, אבל המוסריזציה של השוק מתרחשת בד בבד עם אקונומיזציה של המוסר, אוקיי? זו המשוואה שאני רוצה להציג בפניכם. אז אקונומיזציה של המוסר זה שלעשות טוב, נקרא לזה ככה עכשיו, הופך לעניין של עלות תועלת, למכשיר, מכשיר עסקי. וזה, אם נחזור לידידי הנשכח קארל מרקס, בדיוק שבוע שעבר, פעם ראשונה אחרי הרבה שנים, הרבה ביקורים בלונדון, התרחתי את עצמי להייגייט, שהוא היה פעם בקבר של מרקס בהייגייט. מומלץ, ולא רק הנסיעה, זה... Okay. Anyway. וזה, החיבור הזה, שבו מה שמתחיל כאיום הופך להיות הזדמנות, זה גאוני. מנקודת, אותה נקודת ראות מרקסיסטית שאומר, זה שיטה גאונית, היא יודעת להפוך necessity into virtue, אם להשתמש בביטוי של פייר בורדיה. הוקוס פוקוס, מה שהיה איום, הפך להיות הזדמנות. זו היכולת המהפכנית של המכשירים הפוליטיים. זו היכולת, זו הגאונות, אם אתם רוצים, המחשה נפלאה ליצירתיות הקפיטליסטית ולחשיבה הכלכלית עסקית. אני עוד פעם, אני אומר את זה בלי שמץ של ציניות, פשוט זה יפה לראות כשמסתכלים במבט על איך הדברים הללו מתרחשים. עכשיו עוד פעם, יכולים להגיד, טוב, זה קואופטציה וזה גרין וושינג. אז זה הרבה יותר עמוק מזה, כי הדבר הזה הוא אמיתי, זה לא טיוח. כמובן שאפשר לטייח איתו, אבל זה לא טיוח, זה הופך להיות חלק משמעותי באופן שבו מנהלים עסקים. אין בכך ספק בכלל. אז זו המשוואה שרציתי להציג לכם ככה, כחומר למחשבה. עכשיו, מכיוון שאין לא פטור בלי כלום, אז אני אשאל את השאלה הנורמטיבית. בסדר, נשארו לי רק 5 דקות, אז... זה טוב? זה רע? אז אנחנו יודעים ששאלות כאלה הן שאלות קשות מאוד, מכיוון שלפחות עבור סוציולוג, כשאתה שואל את השאלה אם זה טוב או רע, אז אתה שואל טוב למי, רע למי. To begin with. אבל נניח שגם על זה אפשר להתגבר. האם זה בגדול טוב למין האנושי, לפרוגרשן האנושי, האם זה רע? יש לכאן ולכאן. המטרה שלי הצנועה בהרצאות כאלה, בכתיבה שלי, לתת לאנשים את ארגז הכלים, לקבל הכרעות, או אחר כך ללכת ולהסתכל על מקרים ספציפיים ועל תהליכים ספציפיים, שיש תמונה כזו בראש, אני מאמין אפשר לפתח תובנות מדויקות יותר לגבי שאלות נורמטיביות, אם זה טוב או רע. אבל הבטחתי פרובוקציה או חצי פרובוקציה, אז אני אצביע על הרע. או לפחות מה שנראה לי רע, כן? הכי פשטנים, או בעייתי. והבעייתי הוא שוב, הוא לא ברמה של ניצול לרעה ושל ציניות ושאתם מפרסמים דוח חברתי ויש על זה המון מחקרים. שאתם מפתחים קריטריונים ואתם, זה הופך להיות טיק בוקסינג והמדדים לא נכונים ולא ברמה הזו. לא ברמה של קלקולים. אני לא אדבר ברמה של הקלקול. אני אניח שהמודל מושלם והביצוע שלו הוא בסדר גמור. אוקיי? הבעיה, אני חושב, אם מחפשים ביקורת ברמת על, היא שיש לנו פה שלטון חדש שבא לעולם. חדש ישן. סאסקיה סאסן בספר מ-1996 כבר עומדת על זה, בספר של ה-Losing Control, אני תכף אחזור אליו. איך זור אליו.
בגדול, וגם זה נשמע סיסמה קצת פשטנית, אבל אין לי ברירה, שלטון חדש בא לעולם, והוא שלטון לא של ממשלות, אלא של תאגידים ובני בריתם. שלטון שבו הרגולטורים, גם השוק הופך להיות רגולטור. אוקיי? זה לא שאין יותר רגולטור. השוק הופך להיות הרגולטור. ותאגידים, עם כל ההדתנו לבעלי מניות, הם לא נציגים נבחרים, אלא הם נציגים של בעלי מניות. הם לא מוסדות דמוקרטיים, אלא מוסדות, למשל, פיננסיים. הדוגמה, דוגמה שאני סוטה מעט מ-CSR, אבל ממחישה את זה בימים האלה בצורה חזקה מאוד, ולדעתי צורה שמביאה את הדברים לנקודת רתיחה, זה המעמד הכביר של רייטינג אייג'נסיז בעולם, של מודיס וסטנדרט אנד פור. סאסן כותבת על זה כבר ב-96. יושבים כלכלנים ואנליסטים פיננסיים וקובעים גורלם של עשרות מיליונים ושל ממשלות. הם מעלים דירוג, הם מורידים דירוג. הם נבחרו. מי מינה אותם? מי עשה אותם? מלכי העולם. כולם עומדים ככה. ממשלת ארצות הברית, האיחוד האירופי, ממשלות. צרפת כבר ככה חודשיים רועדת, יורידו לנו, לא יורידו לנו את הדירוג, יורידו לנו. כשמגיע נציג של סטנדרט אנד פור לארץ כלשהי, כולם נעמדים דום בשורה. אז קורה פה משהו שמגיע בימים האלה לאיזושהי אולי נקודת רטרקי. כשאתם עושים הזרה, אז שיגידו משהו, שיקבעו את הרייטינג. אז מה אם הם קובעים את הרייטינג? למה מיד כולם מתיישרים? הרי מה קורה פה? הבוקר אנרי לוי כותב על זה מאמר בארץ, לדעתי, על על הסיפור הזה. אז יש לנו, ו-CSR זה אגף נפרד, שיכול להיות שיש לנו בעיה דמוקרטית. יש לנו בעיה דמוקרטית כשתאגידים ופרופסורים במנהל עסקים מתחילים לקבוע את הסטנדרטים ואת הקריטריונים למה זה טוב ומה זה ראוי. כי זה הסיפור שסיפרתי לכם. אני חוזר דווקא לא רק לאקונומיזציה של המוסר, אלא שגם תזכרו המוסריזציה של השוק. אוקיי? אבל השוק המוסרי הזה מתחיל לקבוע, בדרך כלל על פי מודלים של עלות תועלת, מה זה בכלל? מה הם הקריטריונים למוסרי? מה הם הקריטריונים לעשייה טוב? מה הם קריטריונים חברתיים נאותים? ואיך למדוד אותם? ואיך להעריך אותם? ואיך לקבוע אותם? אז יש לנו, והחלטתי שאני אחדד רק את הנקודה הזו, לפחות אם אני מחדד את הרע, יש לנו פה איזשהו דפיציט דמוקרטי. במובן זה שהשוק מתחיל לעצב לנו את הסטנדרטים המוסריים שלנו, ועל פי הכלים שיש לשוק, כלים של עלות תועלת, שהם כלים לגיטימיים, רק אנחנו לא בטוחים שאת הכלים הלגיטימיים הללו, אנחנו רוצים ליישם על עקרונות של צדק חברתי. או צדק סביבתי, וזה משהו שצריך לחשוב עליו. אז בעוד אנחנו מתווכחים האם חקיקה בכנסת היא דמוקרטית או לא דמוקרטית, במבט רחב יותר, האקשן האמיתי הוא לא בכנסת. האקשן האמיתי הוא ברגולציה של השוק. רק אולריך בק, עוד סוציולוג, כתב כבר מזמן שאנחנו מחפשים את הפוליטיקה כבר שנים בעמודים הלא נכונים של העיתון. ואני חושב שזו נקודה מאוד חזקה. כי אם תאגידים לוקחים פיקוד על ניהול המוסר, תאגידים, שוב, במובן הרחב, תאגידים, רייטינג אייג'נסיז, מעלה, מכלול הארגונים האלה לוקחים פיקוד על ניהול המוסר, ובעצם על עיצוב הסטנדרטים של מה זה ראוי ומה זה צודק, אז אם נחזור להתחלה, אז מהנקודה הזו, מנקודת הראות הזו, אפשר לחשוב על אחריות חברתית של עסקים כמכשיר קפיטליסטי של הצדקה מוסרית, ולא רק של מכשיר קפיטליסטי של הצדקה מוסרית, אלא מכשיר קפיטליסטי של סוג חדש של שליטה פוליטית. אוקיי? כרגולטור. כרגולטור של עצמו. אוקיי, אני אעצור פה. מספיק.
זמן תגובה. אני רוצה לשאול אותך שאלה שהיא עלולה להישמע מתריסה, אבל היא לא, אלא היא בשביל ככה... אדרבה, תתריס. אוקיי, אז עכשיו התאגידים, אתה יודע, מנקים את נחל הקישון, והם תומכים במרכז מוזיקה לאתיופים, ואפילו יש שם משרה למנהל תחרות חברתית. אבל, בדברים הכבדים של התנהלות עסקים, אני אתן את המשוואה השנייה, הפירמידות, עסקאות בעלי שליטה, מינוי דירקטורים, תחרותיות במשק, שזה נזק עצום לחברה וקהילה, שם ההתנהלות רחוקה מאוד מאחריות חברתית ואתיקה. אין לי את הזמן להוכיח את זה, אם ייתנו לי שעה וחצי אני אוכל להוכיח את זה, אבל אין לי, אז עוד תגיד שזה לא נכון, וזה מתנהל נורא נורא אתי, אני אומר, זה לא מתנהל אתי, והנה מצד אחד מינינו מנהלת מאחריות חברתית, אבל הכסף הגדול מתנהל בצורה הכי לא אתית והכי לא אחריות חברתית. דרך הרנטגן? אני אגדיל לך את עוד פעם את הפרספקטיבה. ישראל היא בכלל מקרה מעניין, כי בישראל יש מסורת פילנטרופית ארוכת יומין. שהפילנטרופיה באופן היסטורי בחברה הישראלית, בחברה היישובית כבר, הייתה פילנטרופיה עסקית שמכוונת בעיקר למדינה, לבניין אומה, נקרא לזה. וכשהגיע CSR לישראל, אני מניח שזה קיים גם במקומות אחרים, אבל אני ראיתי את זה חזק כאן וראיתי את זה חזק בטורקיה, כי גם שם יש איזושהי מסורת פילנטרופית מאוד מסוימת. הרבה אנשי עסקים טובים, ומה זה השפה הזו? זה שפה חדשה, לאדרת ישנה. זה לעשות טוב במובן הפילנטרופי של המילה. במובן של עוד מתנס ועוד 50 מחשבים בירוחם. אוקיי? אני פשוט מגדיל את מה שאתה אומר. ו-CSR התנחל לו בעצם כמילה חדשה לפילנטרופיה, כשכל הסיפור כאן הוא שזה לא פילנטרופיה, שאתה אמור להטמיע משהו חדש, איזה שהם מנגנונים ניהוליים חדשים לליבת העשייה העסקית שלך. האחריות החברתית שלך היא לא חיצונית, היא לא הדברים החיצוניים שאתה עושה כארגון, אלא הם בליבת העשייה העסקית שלך, שזה בעצם מה שאתה אומר, וזה באמת האתגר גדול מאוד של השדה, של התעשייה הזו. באיזה מידה הרגולציה העצמית הזו והפרקטיקות האלה אכן נוגעות לליבת העשייה העצמית, ואיך אפשר לקדם את זה. אוקיי? שוב ושוב, בכל מיני מודלים בעולם מגיעים בסופו של דבר לסוג של רגולטור מדינתי, שבלעדיו זה לא הולך. אבל שוב, אני לא, תפקידי לא להציע פתרונות, אני רואה את התהליך. למשל, בנקים, מוסדות פיננסיים עומדים בלב הביקורת בשנים האחרונות. אז מדברים, למשל, אז בסופו של דבר, יש היום בארצות הברית, במדינות מסוימות, בסופו של דבר, רגולטור מדינתי ברמת הסטייט, שאומר, שמדבר על הפרופורציות בין הלוואות קטנות להלוואות גדולות. שאומר, רבותיי, לבנק, אתה חייב להקצות X מהמשאבים שלך להלוואות קטנות. כי הגיעו למסקנה שבנקים מצד אחד מלווים הרבה כסף ללווי ענק, אבל אם מודל של צמיחה כלכלית, שזה היזם הקטן שזקוק ל-5,000 דולר לעסק הקטן, לא יכול לקבל את ההלוואה בבנק, אז הבנק לא ממלא את תפקידו החברתי. אוקיי? אז הרבה פעמים אני רואה שהמודל הזה מתגלגל חזרה לרגולציה מדינתית. הרבה פעמים. ובגדול אתה צודק, רק אתה צודק במובן זה שזה נושא שלא עסקתי בו בהרצאה הזו, וזה הכשלים הפנימיים בתוך השדה. ניסיתי לתת את התמונה הרחבה, בוודאי, אז יש הרבה עבודה בלהראות את הכשלים הפנימיים בתוך גם בתוך שדה שפועל. ששנים היה... דווקא מול מה? מול הרבה שבקטרגים ואולי מטריסים. לפחות לי הצלחת להנחית אחד שבא מתוך התעשייה, שהייתי כמעט 40 שנה בתוך העשייה, ועברתי את כל הגלגולים שאתה תיארת אותם,
הבהרת לי את התמונה מרחוק כמו שהתכוונת. אז הצלחת. אז אני שפו. אז אני אומר, הצלחת, וממש, זאת אומרת, כל מה שאתה נמצא בתוך הסיר ומתבשל ועושה, אני פתאום מסתכל, אני אומר, ובדיוק מסתדר עם מה שלמעשה נעשה, ונעשה הרבה מאוד פה בתעשייה גם בארץ. ולכן באה ההתרסה שלי, תוך כדי ההצעה שלך, איפה ההנהגה שלנו, שחסר לי את ההפנמה שלה, כי עדיין נשארו העסקנים בתוך, בתוך העולם הזה, מפני שכל ההייטק וכל מה שקרה במדינה לאורך השנים, קידם את התעשייה הזאת כמי השתלבה בעולם, ואני לא כל כך רואה את זה בהנהגה הפוליטית, שהיא מסע צריכה להיות כאילו גם היא מרחוק יותר כל הזמן, לראות ולכוון ולעשות את הרגולציה ברמת המדינה כדי לטפל בכשלים שלא דיברנו עליהם היום. גם אני לא רואה. כן, ריקי. כי הכישרונות קיימים במדינה. כן. אני חשבתי על כל הנושא הזה של המסריזציה של השוק, ואיך פה נכנס פה כל הסיפור של הקפיטליזם החזירי, מה שגם היה מטבע עובר הסוחר בשנה האחרונה, וכל הנושא של שכר בכירים, ששם זה כאילו לא חלק מהאקונומיזציה של המסר. כן, שוב, תראי. עוד פעם, אני מנסה לא לטפל בזה, אני מתנצל שאני לא יורד למיקרו למקרים ספציפיים. מה שאני מנסה לומר זה שאם הבנו שמתחיל להיווצר פה גם תהליך שבו ארגונים עסקיים, בין ברמת בתי ספר למנהל עסקים ומדע הניהול, ובין ברמת הארגון הספציפי, התאגיד הספציפי, ובין ברמת חברות הייעוץ, לאחריות חברתית. אם אלו קובעים, מתחילים בעצם לעצב את הסטנדרטים של מהי אחריות חברתית, אז את מהר מאוד עשויה באמת, אם תחקירי את זה לעומק, לגלות את הרשימה של מה נחשב לראוי, וכמו גם שנאמר כאן, ובמה לא מטפלים. זה יהיה חלק מהפולאוט של התהליך הזה. עכשיו זה באמת אירוני, כי אתה יודע, אחד במיתולוגיה של התחום, אחת החברות שידועות כמבשרות ה-CSR המודרני זה בן אנד ג'ריס, חברת הגלידה האמריקאית. וכשבן אנד ג'ריס, או שני הבעלים מחליטים, אחר כך זה אחד נשאר שם, מחליטים מה לעשות, אז למשל העיקרון הראשון שהם קובעים זה שהשכר שלהם לא יהיה גדול מפי שבע מאחרון אורזי הגלידות. זה סיפור מפורסם בכל הספרות על סיסה, זה חלק מהמיתולוגיה של... אם התפתחה תעשייה, אגב, יש פה מיתולוגיה וסיפורים מכוננים וכל זה, סוציולוגים יודעים, מיד נוצרת תרבות יחד עם זה. אז מופיע, איפה היום אנחנו שומעים דיבור, איפה, איזה בנק ישראלי יגיד שלא יהיה בין הכספר לבין המנכ״ל פער שלא יותר מפי שבע? מפי 700. וכל בנק מוציא ספר כל שנה יותר עבר מה ששנה קודמת, ועשית את זה בכל מיני. כן. אבל גם בניתוחים של הלאה, למשל, כל הקריטריונים המפורסמים שכל מיני שחלים, זה רק מוכיח שזה נכנס בשוליים, רונן. בכלל, בכלל. הגישה נכנסה רק בשוליים. לא בליבת העסקים הקשה, שם יושבים המיליונים אם לא המיליארדים. תלוי על איזה תעשיות אתה מסתכל ואיפה. זה נכון. בכלל, טליה יכולה לספר לך הרבה דברים שאני יודע שהיא לא יודעת שאני יודע, כי גם הייתי עסוק בלדבר עם אחרים. זה שכשברגע שהרבה עסקים אמרו לה שהכל יפה וטוב, אבל כשזה הגיע ליחסי עבודה, פוס, סיפור אחר, זכות להתארגן, פוס, סיפור אחר. אז זה קשור למשוואה שרציתי להציג בפניכם. אותו דפיציט דמוקרטי, כן, זווי. אני רוצה לזרוק נקודות מבט קצת שונה. אני אמרת בצדק שאחד המובילים של כל העריכה לקראת CSR, בתי ספר למנהל עסקים.
אני חושב שמה שקרה כאן, פחות או יותר עד שנות ה-80, תחילת שנות ה-90, מה ששלט בבתי מרצעים זה מודלים הכמותיים הרציונליים. וכל מנגלון הקידום המהיר היה נשען על המודלים הללו. והתחוללה כאן מהפכה, הייתי פה זה האל שהחזיר, כי הסתבר שהמודלים הכמותיים לא עזרו, היה משבר בבנקים בשנות ה-80, באוקטובר השחור, ולא מדבר כבר על 2008, ואז גם באקדמיה, בבית עת מילה עסקים, פתאום התחילו, בא קלמן עם פרס נובל בכלכלה התנהגותית, זאת אומרת, ההנחה של האדם הרציונלי לא כך מומשה. בבית עת מילה עסקים התחילו לפתח את התחום ההתנהגותי, תחום של אנוש, ואת התחום של האחריות החברתית. וזה נתן דחיפה עצומה לדבר הזה. אני מסכים, זה יפה. עוד דבר, התחלת במרקס, אבל בדיברת על המוסריזציה ועל הניהול הסיכונים, היית יכול להזכיר כאן את ביסמרק, שב-1870 בגרמניה הקים פעם ראשונה ביטוח פנסיה וביטוח סיכונה, באותם שני טעמים. גם כדי להיות מוסרי כלפי העובדים בגרמניה, וגם כדי שיהיה מומחים של עלות תועלת. כן, כן. לא טובה. קודם הוא היה צריך אבל לאחד את גרמניה. לא, זה חלק המודל הזה, זה חלק ממודלים של איחוד גרמניה, היה שם פרויקט פוליטי. אתה יכול להגיד שגם ביבי יאחד את ירושלים. מוכן לתת מספרי פורט שקבעו שבוע עבודה קצר ושכר מינימום, כדי שהפועלים יוכלו לקנות מכוניות, אז זה גם או לפחות שיש שקט תעשייתי. אנחנו לצערי צריכים לסיים. אני רוצה מאוד מאוד להודות לך, זו הייתה הרצאה מאלפת. אני חושבת, דרך אגב, שאנחנו נמצאים קרוב מאוד למקום שבו נחזור לשלב הלימוד. איכשהו האקונומיזציה והמוסריזציה של השוק לא מספיקים, לא לאור המחאה החברתית, לא לאור התנהלות של חברות עסקיות, למרות שבכללים של ממשל תאגידי גם נוגעים היום בשכר בכירים. יש לי תחושת בטן, אולי איזו נבואה שאולי לא תתממש, אולי כן, שאנחנו קרובים מאוד לאיזשהו עימות מחודש. אני כן מסכימה איתך שהקפיטליזם כנראה יישאר. ותודה רבה.